הקבר שבו הונחה גופתו של ישוע עומד ריק. שלושה ימים לאחר צליבתו, ישוע קם מן המתים. הוא חי, והוא חי גם בליבם ובחייהם של חסידיו. הוא רוצה לתת גם לך חיים חדשים. ישוע עצמו אמר, אני התחייה והחיים, המאמין בי יחיה גם אם ימות. כמעט 2000 שנה חלפו מאז קם ישוע לתחייה, אך השפעתו והשפעת תורתו נמשכות וניכרות ברחבי העולם כולו. הוא חי ופועל בחיי בני אדם גם היום. שליטים וממלכות קמו, שלטו ועברו מן העולם. מחוקקים, מדענים, הוגי דעות ואנשי דת היו ואינם עוד. אולם ישוע לא היה אדם רגיל. חייו התאפיינו באירועים על-טבעיים. בלידתו ובחייו, במותו ובתקומתו, התגשמו רבות מנבואות התנ"ך. ישוע נולד בדרך נס למרים הבתולה. הוא הטיף לקדושה וליראת אדוני, וגם חי כך הלכה למעשה, חיים קדושים וטהורים מחטא. הוא האדם היחיד שחי אי פעם ללא חטא. בגבורת רוח אלוהים חולל ישוע ניסים אדירים, אותות שהעידו על כך שאכן נשלח לעולם על ידי אלוהים האב. תורתו מיוחדת במינה. הוא מציע אהבה, מכילה ודרך חיים חדשה לכל מי שמקבל אותו כמושיע ופודה. בכל מקום אליו הגיעה בשורתו, היא העניקה תקווה חדשה ומשמעות חדשה לחיים. מותו היה מיוחד במינו. אלוהי אברהם, יצחק ויעקב שלח אל העולם את משיחו, שנתן את נפשו כופר עבור חטאי האנושות כולה. דמו כדם הקורבנות שהועלו בבית המקדש מכפר עבורנו ומאפשר לכל המקבל זאת באמונה לשוב ולהתקרב לאלוהים. שלושה ימים אחרי מותו התרחש המאורע המדהים ביותר בהיסטוריה. ישוע קם מן המתים. לידתו, חייו, מותו ותקומתו, כל אלה מעידים כי ישוע הינו משיח ישראל המובטח, בן האלוהים. החטא חוצץ בין האדם לאלוהים. לפי התנ"ך, אין צדיק בארץ אשר יעשה טוב ולא יחטא. וכולנו כצון טעינו. שכר החטא הוא המוות, אך יש מוצא. ישוע אמר, בואו אליי כל העמלים והעמוסים, ואני אתן לכם מנוחה. אני הדרך, האמת והחיים. אין איש בא אל האב, אלא דרכי. מות ישוע כקורבן סלל עבורנו את הדרך להתקרב שוב לאלוהים הקדוש. דם כפרתו מכסה על חטאינו ומספק לנו סליחה. אלוהים רחום וחנון, רב חסד ואמת. הוא חפץ בישועת כל בני האדם, וגם בישועתך. ישוע מת על הצלב גם עבורך, כדי לכפר פעם אחת ולתמיד על חטאיך. רק אלוהים יכול לספק את הקורבן המושלם והרצוי בעיניו. הנביא יואל כותב, והיה כל אשר יקרא בשם אדוני ימלט. כדי לחוות את אהבתו ואת מחילתו, וכדי לזכות בחיי נצח, יש לקבל באמונה את כך שישוע כיפר במותו על חטאינו ולהזמין אותו להיות אדון ומדריך חיינו. אם זוהי משאלת ליבך, תוכל להתפלל באמונה את התפילה המוצעת להלן. נקרא אותה תחילה. אלוהי אברהם, יצחק ויעקב, אני אדם חוטא. סלח לי על חטאיי בזכות קורבנו המושלם של ישוע. תודה לך עבור דם הכפרה המטהר. אני פותח את דלת ליבי ומקבל באמונה את ישוע המשיח כמושיעי וך אדוני. שנה אותי ועשני אדם כלבבך. אם את או אתה מזדהים עם הנאמר בתפילה זו, אם היא מבטאת את רחשי לבכם, התפללו אותה עכשיו. נאמר אותה שנית, ואת או אתה מוזמנים לחזור עליה באמונה ובכוונה. אלוהי אברהם, יצחק ויעקב, אני אדם חוטא.
סלח לי על חטאיי בזכות קורבנו המושלם של ישוע. תודה לך עבור דם הכפרה המטהר. אני פותח את דלת ליבי ומקבל באמונה את ישוע המשיח כמושיעי וכאדוני. שנה אותי ועשני אדם כלבבך. אמן. אם התפללת באמונה שלמה והחלטת ללכת אחרי ישוע, תוכל להיות סמוך ובטוח שאלוהים יהיה מעורב מעתה ואילך בחייך וידריך אותך באמת. תוכל להיות בטוח כי חטאיך נסלחו ושתחיה לנצח. כדי לחוות את החיים המלאים שישוע הבטיח, פני יום יום אל אלוהים בתפילה, דרוש בכתובים והקשב לדבר אלוהים. כתבי התנ"ך והברית החדשה הם דברי אלוהים, קרא בהם. היפגש בקביעות עם אנשים אחרים האוהבים אותו גם הם והולכים בדרכיו. ולבסוף, זכור תמיד את הבטחתו הנפלאה. לא ארפכם ולא אעזבכם. הנה אני איתכם כל הימים עד קץ העולם.